אני רון, תושב קריית שמונה. אנחנו 76 ימים במלחמת חרבות ברזל, ואני עקור מביתי. אני סיגלית, אמא של אורי, השם יקום דמו, שנרצח במסיבה ברעים. אני ליאור, השתחררתי עכשיו ממילואים, ואני קורא לכם לצו 8 אזרחי, לבוא להילחם על הבית. היה פה לילה קשה, הייתי לילה בדורות, שכונה ריקה. הפצצות כל הזמן. אגיע בעזרת השם בשבת הקרובה, אספר לכם על בני היקר והאהוב אורי, ולדרוש עבור כולנו מנהיגות אחרת. הלו, ממשלת ישראל, ראש הממשלה, שר הביטחון, שרים נכבדים, אתם חושבים עלינו? זוכרים אותנו? לא ראיתי אתכם פה באזור, לא שמעתי מכם. אתם מתכוונים לדבר איתנו בשום שלב? אתם רואים מאחוריי את הגדר החדשה בקיבוץ דורות שאמורה להגן עלינו. אני אגיד לכם מה יגן עלינו. רק היציאה לרחובות. רק החלפת הממשלה האיומה הזאת. רק שינוי סדרי עדיפויות בממשלה הזאת ובמדינה הזאת. זה הדבר היחידי שיגן עלינו. בואו במוצאי שבת הקרוב בשעה 6:30. אנחנו נבוא להזכיר להם שאנחנו קיימים. 6:30 בכיכר הבימה בתל אביב. כי אין לנו ארץ אחרת. כי אנחנו רוצים לחזור לגור במדינה נורמלית. ניפגש.